אנחנו נשלים את חקיקת הרפורמה באופן שיתקן את הנדרש לתיקון, יגן בצורה מלאה על זכויות הפרט. יממה אחרי ההפגנה נגד הרפורמה המשפטית, שבה השתתפו עשרות אלפים, ראש הממשלה נתניהו הבהיר כי הוא לא מתרגש. לפני חודשיים התקמה בישראל הפגנה ענקית. אין כל ההפגנות. מיליוני אנשים יצאו לרחובות כדי להצביע בבחירות. אחד מהנושאים המרכזיים שהם הצביעו עבורו הוא ביצוע רפורמה במערכת המשפט. 80 אלף איש הגיעו אתמול להפגנה בכיכר הבימה בתל אביב. ראשי מפלגות האופוזיציה, למעט לפיד, הגיעו להפגנה, אך לא נעמו בה. אנחנו מצויים בתקופה של שבר עמוק ביסודות של הבניין. הבסיס החברתי של ההסכמה על ערכי היסוד של המדינה, שהותוו בהכרזת העצמאות, הולך ומתערער. זוהי אזעקת אמת. אלה רגעים היסטוריים שיקבעו אם ישראל תמשיך להיות מדינה דמוקרטית ומתקדמת או מדינה טוטליטרית נכשלת וסגורה. העימות בין שני המחנות מוביל את נשיא המדינה הרצוג לנסות ולהרגיע את הרוחות. אני כרגע מתמקד בשני תפקידים קריטיים שאני מאמין שמוטלים עליי כנשיא המדינה בעת הזאת. למנוע משבר חוקתי היסטורי ולעצור את המשך הפילוג בעם. בשבוע שעבר ובימים הקרובים ייפגש נשיא המדינה עם גורמים במערכת הפוליטית והמשפטית בניסיון להגיע להסכמות סביב החוק. הנשיא הבהיר כי לא מובטחת הצלחה. אני מודה בכנות שאינני בטוח בהצלחת המהלך. יש רצון טוב מצד הגורמים השונים אשר האחריות מוטלת עליהם. אבל הדרך עוד ארוכה והפערים משמעותיים. ביש עתיד תהיו מוכנים לשיח כזה עם לוין? אין לנו עם מי לנהל את השיח. אנחנו רואים פה קואליציה דורסנית שבאה לדרוס, שבאו באמת עם תוכניות, כמו שאמרתי, שהן רדיקליות, שפשוט שינוי שיטת המשטר בישראל. אני בעצמי נולדתי במשטר לא דמוקרטי, ואני לא רוצה שהבנות שלי יגדלו במשטר לא דמוקרטי. וחזרה להפגנות. למרות החשש מעימותים בין המפגינים לבין השוטרים, ההפגנה הסתיימה בשקט יחסי. למעט ניסיון קצר של כמה מאות מפגינים לחסום את איילון, לא היו עימותים בין המשטרה לבין המפגינים. נערכנו בצורה הכי מקצועית שיכולה להיות מבחינתנו, עם הסדקים המתאימים, עם מפקדים שעמדו בראש, עם הכנה מנטלית כמו שצריך עד אחרון השוטרים, ובסופו של דבר אני שמח שהאירוע הסתיים כמו שהסתיים, בצורה שקטה יחסית. ההפגנה אתמול לא הייתה סוף פסוק. תנועות המחאה כבר הודיעו שיצאו להפגין גם בשבוע הבא.